יש י' ג' לפי המוהר"ן. דע שיש שם, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להסתיר ולחסות את האדם מן הבעל דבר, להציל אותו ממוות שנגזר עליו, אזי הוא מסתיר ומכסה אותו, בזה השם. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם שנגזר עליו גזר דין מוות, והוא לא רוצה לבצע את הגזר דין, רוצה להציל אותו ממוות, אז יש שם שהוא מכסה אותו ומסתיר אותו, שלא יוכל הבעל דבר למצוא אותו. ואזי הבעל דבר משוטט ומחפש סביבות זה האדם, לבקש לו מקום שיוכל להיכנס תחת המשטר והמכסה, להזיק לזה האדם, יש לו כבר פסק דין. והבן אדם הזה שלו, הוא יכול עכשיו לבלוע אותו. ויש שם הוא מחוסה, הוא הולך ומתחיל לסובב ומחפש איזה פרצה להיכנס תחת המכסה. אך תכף שם מביט עליו, ברגע שהוא מסתכל על השם הזה שמכסה אותו, מסתלק ואין לו כוח. מחמת זה השם. השם הזה מגן על הבן אדם, והוא מסלק את הכוח של הבעל דבר. אבל דע שכשחס ושלום מוצא מקום נכנס תחת המסתר והמכסה לשלוט על האדם, אם הוא מוצא שם איזה מכילה, איזה פרצה, אז היד רבה מקבל עוד הבעל דבר יותר כוח מזה השם. לא מספיק שהוא כבר יש לו כבר גזר דין ביד להרוג את הבן אדם הזה, והוא בעצמו לא חלש הבעל דבר, הוא מקבל עוד כוח מהשם הקדוש הזה. ואז הוא מתנקם באדם הזה יותר ויותר ויותר, וזה פשוט מה שכתוב בזוהר הקדוש, שראה פנחס המם של מוות משוטטת אז. היה מעשה של זמרי בן סלו, והיא ראה פנחס איך שהוא היה, זמרי בן סלו היה מוסתר עם השם הזה. הקדוש ברוך הוא הגן עליו עדיין, ופנחס ראה את המם של מוות, מסובבת מסביב, מסתובבת מסביב, מחפשת מקום לשלוט בו. היינו כי המם מבחינת הסמך מם, המשוטט סביב סביב, זה המם של מוות, זה מה שכתוב בזוהר הקדוש, זה מה שפנחס ראה. וידע שהשם הנעל, איזה שם זה? איזה שם זה שמגינים על כאלה אנשים, חייבי מיטה, שלא יארגו אותם, שלא ישלוט בהם הבעל דבר. וידע שהשם הנעל הוא שם סמך א' למד. זה שם סמך א' למד, ויוצא מפסוק אתה סתר לי. מהפסוק אתה סתר לי, מהמילה אתה יוצא א', מהסתר יוצא סמך, והלמד מסתר לי, מעלי. אתה סתר לי, שהשם הזה הוא מסתור ומכסה ומגן לבן אדם שחייב מיטה. אז הוא יוצא מפסוק אתה סתר לי מראשי תיבות. והמם של מצער תצרני הוא בכלל המם הנעל. בחינת הסמך מהם, המשוטט סביב המכסה והמסתער הנה לשלוט על האדם. כי בפסוק כתוב, אתה סתר לי, מצער תצרני, המם של מצער, זה ההוא, המצער, הצער הזה, זה הסמך מהם, וזה המם שלו. ואם חס ושלום מוצא מקום לשלוט, אז אני מקבל יותר כוח מזה השם. ברגע שהוא מוצא מקום לשלוט, הוא מקבל יותר כוח מהשם הזה, כי נצטרף המם להשם סמך א' למד הנה, ונשא סירוף שמו סמך מהם א' למד. סמך מם, א' למד, זה בדיוק השם שלו, של הבעל דבר. על כן, צריך להפסיק בין תיבות אתה סתר לי, לתיבת מצער. כשאומרים את התהילים הזה, ואומרים את הפסוק הזה, אתה סתר לי, מצער תצרני, צריך לעשות הפסקה, בין אתה סתר לי, מצער. לתיבת מצער, כדי שלא לעשות צירוף שמו חס ושלום, לא לחבר אותם, שלא יהיה צירוף שמו חס ושלום, ואז כשורת על האדם חס ושלום, אם נעשה צירוף כזה, אז מקבל עוד כוח מזה השם, הוא יתנקם בו יותר ויותר. ואזי, אם זה קורה חלילה, נעשה מזה מהשם, הנעל, סוף אדם למות. סוף אדם למות גם כן, ראשי תיבות, סמך, א' למד. שהוא ראשי תיבות, שם סל הנעל. אבל כשמשמרים את עצמם בכוח השם הנעל, אם אדם לוקח את השם הזה ומשמר את עצמו בכוח השם הזה, אזי השם הוא מכסה ומסתר. כלומר, אתה סתר לי, וגם מצער תצרני ותשמרני. לא די שאתה סתר לי, שכאילו הוא מסתיר אותו, אפילו שהוא חייב מיטה, גם מצער תצרני ותשמרני, שהוא ישמור אותו ויציל אותו מהמם הזה, מהסמך מם, שרוצה לבלוע אותו. זה היה ליקוטי מוהר"ן. ומה השם הזה? מישהו מכיר את השם הזה? אנחנו בתיקון הכללי. כן, יש את הפסוק הזה בתיקון הכללי. אז פה, יש כאן, מקווה שאני אמצא את זה. בלי המם. יש כאן סיפור מהבעל שם טוב. יש כאן סיפור מהבעל שם טוב, שבא להסביר קצת על הדבר הזה.
רבי נתן מביא את המעשה הזה בלקטוע הלכות, ככה בעברה, בעלמה, אז שתעברו, תתקלו בזה, אז תדעו מה הסימה, מה המעשה המדובר. מה הבעל שם טוב, זכר, זיכרונו לחיי עולם הבא. משל לסוחר אחד, שהיה בים. סוחר אחד נסע בים, היה במסע שלו להביא סחורה, והיה סוער הים, והולך למאוד, ממש היה שערה גדולה, עד סכנת מיטה. ממש הלכו לתבוע, העונייה הלכה לתבוע. אז הסוחר עמד בתפילה, שינצל בזכות אשתו הצנועה. זה היה סוחר ברסלבר, הוא ידע להעריך את אשתו, הוא ידע מי זאת אשתו, אז הוא התפלל להשם שינצל בזכות אשתו, שאשתו צנועה, צדיקה, שבזכותה שלא ישאר אלמנה, שהוא ינצל. והיה שם גוי, עובד עבודה זרה, ותמע על זה, על זה הסוחר שהתפלל עבור זכות אשתו. גוי שמע את זה, הוא לא מבין את זה. אשתו תמיד מרביץ, למה? איזה מין תפילה הזאת. אז הוא התפלל, מה, בזכות אשתו אתה מתפלל, בשביל זאת, מה, איזה זכות יש לי אשתך? וישיבו שבאמת ראוי להפליג בשבחה, אם יש לי אישה צדיקה, זה לא פשוט, אף אחד לא יודע, אבל זה אישה אישה. ואמר, זה הגוי, אני אלך ואפתן, אמר, אתה מבלבל במוח. תראה, זה סתם, הכל הצגות, זה שום דבר לא אמיתי, אני אלך לפתות אותה, ותראה שהכל סתם אתה בדמיונות. ואיזה עוד אתה מבקש ממנה, מה נעשה סימן שתדע שהצלחתי. וישיב שיש לה טבעת אחת חשובה על ידה, ואם יביאנה, אז הידע, וכו'. אז הוא אמר לו, אתה רוצה לעשות את זה בבקשה, אם אתה תביא את הטבעת שלה, אני יודע שהצלחת, היא לא מורידה את הטבעת הזאת, אין סיכוי. אין סיכוי. והסכימו על איזה כנס שייתן כל אחד סחורתו לזה שכנו לדום, התערבו על זה. וכל הסחורה, שניהם באונייה, הולכים למות, בסערה, הולכים למות, עושים, מתערבים על ההתערבות הזאת, שמי שמנצח יקבל כל הסחורה של השני. והלך אצלה לפתותה, ולא יכול להתקרב אצלה. באמת, הוא לא יכול להתקרב אליה. ולא אחד קרב אליה אצלה כלל, וחזר ובא אליה כמה פעמים, אמרו שיש לו סוד מבעלה, הוא אומר לה, יש לי סוד מבעלך, הוא אמר לי, נמסור לך משהו, תלך מפה, אתה לא רוצה לראות אותך, ולא השגיחה עליה, ועד ששכר את שפחתה, לגנוב ממנה את הבעת בכמה תחבולות שעשה. אז הוא ראה שהוא לא יכול להתקרב אליה, אבל הוא התערב על כל הסחורה שלו, הוא לא מוכן להפסיד את הסחורה, הלך והתערב, ושיחד את השפחה שלה, שתגנוב לה את הבעת, ותביא לו, ועלתה בידו. ובא עם הטבעת, זה הסימן לבעלה. והוא בא ואומר לבעלה, אתה רואה מה אתה מבלבל במוח. אישה צדיקה, לא שום צדיקה, ולקח הסחורה ממנו, ובא בספינה ריקה אל ביתו. והסוחר חוזר הביתה בלי שום דבר, בלי שום סחורה, כלום. וכשמוע אישה מביאת בעלה, היא לא יודעת מזה, היא רק שמעה שבעלה מגיע, אז קישתה את עצמה ויצא לקראתו בדברי ריצוי, ואהבה שהיה ביניהם מאז ומקדם. תמיד ככה, מקבלת אותו בפנים, בסבר פנים יפות, יוצאת לקראתו, לנמל, וכל זה לא נכנס באוזניו. הוא רואה אותה, לא מסתכל עליה בכלל. והייתה תמאה עליו, מה קרה לו? מה קרה לו? ככה בזמן הוא לא בבית, וככה? מה עובר עליו? ולא ידע על מה? ולמה זז מחיבתה ואהבתה? ובא עם הלוותה, וליבו בעלים, המגיעים הביתה, שום דבר, הוא לא יכול בכלל לחשוב, לא יכול לדבר איתה, כלום. וסיבב הדבר, אז הוא התחיל לעשות כל מיני תחבולות, עד ששלחה מעל פניו בספינה. הוא פשוט גירש אותה מהבית, הכניס אותה לאיזה ספינה, שהיא כנראה לא הבינה מה שהולך לעשות, שם אותה בתוך הספינה, על הים, בלי מנהיג, בלי בכלל שום דבר, לא צוות, לא שום דבר, רק הבעל, לא היה שם אף מלאך, שום דבר, רק הבעל, כסות ונון, שינה, החליף את הבגדים שלו, הוא התחפש, כאילו הוא מלאך אחד ממנהיגי הספינה, לבדו, הוא לבדו, הנהיג את הספינה, זה בעצם, זה בעלה, רק שהיא לא יודעת את זה, הוא התחפש, והיא לא יודעת שזה הוא אצלה, והיא יושב בספינה, מחכה לבעלה, הוא מפליג, וזהו, פתאום היא באה, מה, תחזור לחוף, לא חוזר לחוף, אין, חטף אותה. והלכה בספינה כמה ימים בלי מאכל ומשתה. והתחננה מזה המלאך שייתן לה מעט אוכל, תביא קצת אוכל, מה אתה עושה, לאן אתה הולך, מה אתה רוצה ממני, להשיב נפשה, אני רעבה, חייבת לאכול, עוד מעט אני מתעלפת. ואמר, אם תעשה זה, אז אני אז אתן לך. זה תלוי, את רוצה אוכל, את צריכה לשלם על זה, ואחר כך עשתה, בהכרח, מה יכלה לעשות? ואחר כך טבעה יותר, וכו', עד שבסוף לא היה ברירה, היא לא הייתה ברירה בשביל אוכל, הייתה בשביל פיקוח נפש. והיא היום, באה הספינה לחוף הים, וזרקה הספינה, ברגע שהיא הגיעה לאיזה חוף, ושאר היא קפצה ליבשה, וביקשה אוכל, התחילה לחפש את אוכל, כי לא כל הזמן הייתה מוכנה לעשות משהו, רק שהיא הגיעה לפיקוח נפש, הייתה חייבת לשמוע לו, אבל כמה שהייתה יכולה, הייתה נשארת רעבה. ורק ירדה ליבשה, חיפשה איזה משהו לאכול, ומצאה שני אילנות. היא מצאה שם בחוף שני אילנות, אחד שהאוכל ממנו נשא מצורה.
היה שם איזה עץ כזה שאוכלים ממנו, אז את מהפירות שלו מקבלים צרעת, והשני אוכל ממנו מתרפא מצרעתו, בדיוק להפך, ולקחה זה בתרמילה. היא הבינה שזה עצים כאלה מיוחדים, לקחה כמה פירות, ועד שבא לבית המלך, הגיע לבית המלך בדמות איש, רואים שהוא דילג פה הרבה, זה סיפורי מעשיות כאן כבר, הבעל שם נכנס לסיפורי מעשיות, שהוא לא היה נוהג לספר כאלה מכאלה סוגים, אז הוא מדלג פה הרבה. ובא לבית המלך בדמות איש, והוא צריך עכשיו לרפואה הזו, והיא עשתה רפואה ונתנו לה און רב, וחזרה לביתה. אז היא הרוויח הרבה כסף מהפירות האלה, רפואה כזאת, עשתה רפואה למלך, היא קיבלה המון המון כסף, חזרה הביתה, עשירה גדולה, ומצאה לבעלה, היא מוצאת את בעלה בבית. כי ברגע שהיא קפצה לספינה, אז הוא היה המלאך הזה, אז היא קפצה לברכה לו, אז הוא חזר הביתה, היא מוצאת אותו בבית, והיא התרעמה עליו. מה שעשה לה, מה עשית לי? משלחה מביתו בספינה, עם מלאך אחד מכוער, והוא צריכה, כל מרחשה דבר מכוער, עבור גודל צער אכילה, אתה יודע מה עשית לי? למה עשית לי כאלה דברים? מה עשיתי לך? מה קרה לך? תסביר את עצמך. והבעל שמח בליבו על גודל תרמותה וצניעותה, כל מה שהיא צועקת הוא שמח, היא צועקת יותר, הוא שמח יותר, היא בוכה, היא משתוללת, מה עשית לי? והוא מרגישה, זה ניסי ונפלאות, ברוך השם, זה לא כמו שהגוי הזה אמר, היא בכלל לא, היא אין לה עניינים בדברים האלה בכלל, זה חקר הבעל, אז הוא התחיל לחקור ולברר, וימצא הדבר ששקר ענה בהגוי. ואז התברר, הוא חקר את זה טוב, התברר שהכל היה שקר, ושגנב את הבעתה, התברר שהשפחה נתנה את הטבעת, התברר הדבר, ואז עשה בו שפטים. זה סוף הסיפור, זה המשל. מה עושה בש? גוי עשה שבטים? בגוי שלך לא את התבועה. לא היה פה גוי אחר, המלאך לא היה גוי, המלאך זה היה הוא בעצמו. בעצם לא היה פה שום דבר, הוא לא עזב אותם בעולם, וגם היא לא עזבה אותו, רק היא לא ידעה את זה. לה היה נראה שהוא שלח אותה ביד שזה גוי מכוער, ומה עבר עליה פחד פחדי, והיא צועקת צעקות נוראות, והוא יודע, הוא מעולם לא עזבה אותו, הוא מעולם לא עזב אותה, הם תמיד היו ביחד. והנמשל מובן בכל ענייני עולם הזה ממות החורבן. עד בית משיכנו במהרה בימינו, ימין סלע, כי מורי הבעל שם טוב זה עליה, זה נדמה לי התולדות יעקב יוסף, אני חושב, הביא את הסיפור הזה, אם אני לא טועה. כי מורי הבעל שם טוב זיכרונו לחיי עולם הבא, עשה עליית נשמה, וראה איך מיכאל, זה המהלך מיכאל, אפוטרופוס רבה די ישראל, המליץ עבור ישראל, הוא המליץ טובה על עם ישראל, שכל חוב שלהם הוא הכל זכות, עם ישראל לא עושים עבירות, כל מה שהם עושים, הכל זה זכויות, כי כל מה שעושים פסלנות ושאר דברי חוב, הכל כדי שיוכל לעשות שידוכים תמיד חכם, למה הם מרמים קצת במסע ומתן, או מלווים בריבית קצוצה, לעשות צדקה, צריך כסף, לעשות שידוכים תמיד חכם, לעשות צדקה, בשביל מה הוא צריך כסף, מה הוא אוכל, מה הוא שותה, וכיוצא בזה, הכל מוכרחי. ואישה צנועה היא השכינה, בסוד אשת חיל, עטרת בעלה, זו השכינה, האישה הזאת היא השכינה, כך הוא מסביר את הנמשל. ונתקנה הסמך מהם עכשיו ואמר, עכשיו שיש להם בית המקדש וקורבנות, כך הוא אמר לקדוש ברוך הוא, השכינה, אתה חושב שהיא כזאת צדיקה כמו שאתה אומר? יש לה בית מקדש, יש לים ישראל קורבנות, אז מחפר להם את הכל, הם נראים צדיקים, אבל אם תרצה לנסות, תחריב בית המקדש. ואני אפתנה כביכול, תראה שאני אבוא, אני אפיל אותם כאלה נפילות, שאתה תראה שבכלל זה הם לא צדיקים, לא מגיע להם בית מקדש, לא מגיע להם שתתייחס אליהם. ועל ידי השפחה גנב הטבעת, סוד גורל, שני אסירים, אחד להשם ואחד להזזל, זה אני לא מבין את זה, שהטבעת זה השני אסירים, ועל ידי החטא עלה בשמאל, עלה בשמאל הגורל, כי תמיד שהיה כהן גדול צדיק, היה הגורל עולה תמיד בימינה, בימינה הוא עולה להשם ובשמאל להזזל, ויצא הפוך. אז מה אם יצא הפוך? אז זה יהיה להשם, זה יהיה להזזל, מה זה משנה? אבל ככה זה הוא מסביר, אני לא מבין את זה. ונחרב בית המקדש, כמו שכתב הרמב"ן, ושלחה בספינה כביכול, ושלחה בספינה, זה הגלות, אחרי שנחרב בית המקדש, עם ישראל עלו לספינה, שלחו, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו בים, עם ספינה, וכביכול השם ברך שינה את עצמו. הקדוש ברוך הוא הבעל, הוא לא נתן אותנו ביד אף אחד, הוא בעצמו נכנס לספינה, רק לא מכירים אותו. לא מזהים אותו, ונראה לנו שזה השם ירחם, זה לא, זה הוא בעצמו, רק אנחנו לא מבינים את זה, לא רואים את זה, לא מרגישים בזה. וכביכול השם ברך שינה את עצמו, איך הוא שינה, במה הוא התחפש, מה הוא לבש, כדי שלא נכיר אותו, אומר פה התולדות, או שזה שמספר את הסיפור הזה, כביכול השם ברך שינה את עצמו בתוך שם הקדוש סמך א' למד. זה השם הקדוש. השם הקדוש הזה סמך א' למד, זה השם שהקדוש ברוך הוא מתחפש בו לגוי.
הקדוש ברוך הוא מתחפש לגוי, וזה יסוד הווידוי, תרום את השכינה אליו, ובכמה שצועקים ומתרעמים יותר על מה שקורה לנו, יותר הוא שמח. הוא יותר שמח כי אין פה כלום, אין פה גוי, אין פה כלום, כל מה שעובר על עם ישראל זה לא כלום, זה לא שום דבר. להפך, כל מה שהוא רוצה לראות זה שאנחנו לא רוצים את הדבר הזה. אז זהו, אז זה סוד הבידוי, תרום את השכינה אליו, באחר שוכחה וכו', ואחר כך הוברר הדבר ששקר ענה בה. ואז אחר כך לבסוף התברר שהכל היה שקר, כל מה שהבעל דבר רכיב בבית המקדש, הכל היה שקר, ואז זבח להשם במוצרה, ואז ישחטו אותו, ודברי פי חכם חן, והמשל הזה נוקב יורד ואבן. זה המשל. כל זה היה הקדמה למה שרציתי באמת מההתחלה ללמוד פה היום. הלכות תולעים, עניין תולעים שעשרה תורה, וכמה להבין. כמה להבין? זה שרץ המים בארבע להבין, שרץ היבשה בחמישה להבין, שרץ העוף בשישה להבין. ואף על פי כן, למרות שזה כזה איסור חמור, תולעים שנתבו בפירות בתלוש מותרים. יש תולעים שמתאבים בפרי עוד שהוא מחובר על העץ. תולעים האלה אין להם יותר. אבל יש תולעים שלא מתרבים בפרי רק כאשר תולשים אותו מהעץ. ותולעים כאלה, ברגע אם אוכלים את הפרי, אז, ואוכלים את התולעים, אין בזה שום איסור. אפילו לא צריך לבדוק פרי כזה מתולעים. כל זמן שלא פירשו, אבל זה בתנאי שהתולעת לא יצאה מתוך הפרי. עיין שם. זה הלכה בשולחן ערוך. שאם התולעת לא פרשה מתוך הפרי, היא לא אסורה. היא לא אסורה, מותר לאכול אותה. על פי המאמר המלחיל, כשאדם הולך אחר שכלו וחוכמתו בלקודת עניין לסימן י' ב', אין שם כל המאמר כולו היטב, כי הוא דבר עמוק מאוד מאוד. העניין של היעשה לעולה. והכלל שאפילו שנופלים מאוד חס ושלום, שנופלים לספקות וערעורים, שמערר אחר השם יתברך חס ושלום, כי מגיעים מצבים שאדם לא יודע מה שנעשה איתו, ונהיה לו שאלות קושיות על השם יתברך, וערעורים, והוא חושב מחשבות לא טובות על השם יתברך. אף על פי כן, עדיין יכולים לחזור להשם יתברך, זה לא סוגר את הדלת, זה דבר נורא והיום להגיע למצבים כאלה, כאלה ספקות, כאלה כפירות, אבל בכל זאת יש דרך לחזור משם, כי הנפילה והירידה היא תכלית העלייה, להפך, משהו ירד לשם, זה בשביל להעלות אותו בתכלית העלייה, כי שורש כל הבריאה הוא הכבוד, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם לכבודו, כי מלוא כל הארץ כבודו, כי בכל העשרה מאמרות שבהם נברא העולם מלובש בהם כבודו יתברך, יש עשרה מאמרות, שבהם נברא העולם, בכל כבוד, בכל מאמר ומאמר, יש כבוד מסוים שהקדוש ברוך הוא מצפה ומקווה לגלות על ידי המאמר הזה. ויש גבול לכל בחינת כבוד וכבוד, שמלובש בכל מאמר וכו'. שלא יתפשט למקומות החיצוניים, ואת בכבודי לאחר, לא אתן. הכבוד הזה הוא תלוי בזה שהבריאה תישאר שלמה, היא תישאר שמורה, ואז מתגלה כבוד השם, אבל ברגע שמשתלטים על הבריאה כוחות לא טובים, אז כבודי לאחר לא אתן, לא אתן. הכבוד מסתלק ומסתתר ונעלם שם. אך מאחל מקבלים חיות מקומות המתונפים, אותם המקומות הלא טובים, מאיפה הם מקבלים חיות? כי הרי הכל נברא לכבוד השם, ושם אין כבוד השם, לא מתגלה כבוד השם, אז מאיפה החיות שלהם? אך שיש מאמר סתום, יש מאמר סתום, נקרא בראשית מאמר סתום, שמגודל ההסתרה והעלמה הם מקבלים חיות משם, זה מאמר נעלם מאוד, נסתר מאוד, שקשה מאוד לגלות את הקדוש ברוך הוא שם, אף על פי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במאמר הזה, עם כל זה הוא נסתר שם מאוד, ומגודל העלמה יש להם חיות, שהם יכולים לטעון אין השם בעולם, איפה השם? לא רואה את השם, כי זה נסתר, זה נעלם, והמאמר סתום, נתאיה, בחינת איה, כל הכוח של המאמר סתום, כל הגילוי שלו פה בעולם זה החיפוש, הבקשה והחיפוש איה, בחינת בראשית, מאמר סתום וכו' וכו', כל זה שם בליקוטי מורן, תורה י"ב חלק שני. ועל כן כשאדם נופל חס ושלום למקומות כאלו שהם נתת מקומות המתונפים, ורואה בעצמו שהוא רחוק מכבודו יתברך, כי באילו המקומות בוודאי אין שם כבודו יתברך כנעל, ואזי הוא מתחיל להצטער ולהתגעגע ולבקש ולחפש האם מקום כבודו, שאדם מזהה, מגלה פתאום איפה הוא מונח, והוא רואה את המצב הזה, והוא רוצה לצאת משם, מתחיל לחפש איך אני יוצא מכאן, מחמת שהוא רואה שהוא רחוק מכבודו יתברך. ואזי, אם הוא זוכה לתפוס את עצמו ולהתחיל לחפש ולבקש את הדרך, איך אני יוצא מכאן, איך אני מגלה כבוד השם בחיים שלי, במקום שאני נמצא. ואז אף על פי שהוא באמת נפל למקום שנפל חס ושלום, למנת מקומות המתונפים, אף על פי כן מאחר שהוא מחפש ומבקש, היה מקום כבודו, על ידי זה הירידה היא תכלית העלייה. כי ברגע הזה שהוא עוסק בחיפוש היה מקום כבודו, עכשיו הוא מחובר במאמר העליון, שהוא למעלה מכל המאמרות, זה המאמר סתום. אז זה לא ירידה, זה עלייה. כי הוא עכשיו מקבל חיות מהמאמר הכי גבוה בעולם. כי היה מקום כבודו, מבחינת הכבוד העליון, מבחינת מאמר סתום, מבחינת היה, שמשלם משך חיות למקומות החיצוניים, מחמת שהוא סתום ונעלם מאוד כנעל. ועכשיו עד יש שמחפש ומבקש היה,
על ידי זה הוא עולה בתכלית העלייה לכבוד העליון. עכשיו הוא מחובר בתכלית המעלה. עכשיו הוא נמצא בחיות הכי גבוהה שיש, נמצאת בעולם, בחינת איה. היה שם כל זה היטב, זה בנת והיה עשה לעולם. שאמר יצחק אבינו, יצחק אבינו בזמן העקדה, בדיוק הוא נפל לספקות ובלבולים כאלה. איפה השם? איפה השם? הוא רואה, היה שם ישמעאל הלך איתם, ישמעאל בלבל אותו. כתוב, היה אחר הדברים האלה, אז איזה דברים? שם לפני הסיפור של העקדה לא כתוב שום דברים. אז חזל דורשים כמה דיבורים שהיה שם בן יצחק, בן יצחק אבינו לישמעאל, שישמעאל אמר לו, עכשיו אתה הולך למות ואני אקח את הכל. כל מה שאברהם אבינו עשה, זה הכל בשבילי. וזה קצת בלבל אותו, והוא לא ידע איך ליישב את זה, אז הוא פנה לאבא שלו, לאברהם אבינו, שאמרת, היה סלולה, איפה כאן החיבור אל השם? כי מקומות המתונפים, מנת הקמימיות וירורי הלב, מנת לב זכרחר וכו'. הוא הגיע למצב שהוא לא ראה את השם, התבלבל לו הכל, כל התוכניות השתבשו במוח שלו. ועל זה צריכים להביא עולה. אדם שמגיע לכזה מצב שמתבלבל לו המוח, צריך להביא עולה, לחפר על הרהור הלב, ועל ידי בחינת היה, על ידי זה מתקן זאת. השאלה, יעשה לעולם, מחפר ומתקן את הערעורים האלה, את הבלבולים האלה שעולים על ליבו. כי נעשה מהירדה, תכלית העלייה. ונעשה בזה קורבן עולה, שצריכים להביא על פגם, ערעורי הלב, עולה, זה מחפר על ערעורי הלב. וזהו, ויעשה לעולם. שעדי בנת היה, נעשה עשה לעולם. הוא בעצמו נהפך להיות עשה לעולם. אין שם כל זה, היטב, היטב, ואבן מאוד. והנה כל התולעים ושקצים ורמסים. הם בכלל מקומות המתונפים. כל התולעים, אז מה, זה שיא התינוף. זה המקום, הם דלים במקומות הכי מלוכלכים, הכי מתונפים, כי הם דברים מתואבים ומשוקצים ומלוכלכים, וניתבים מלכלוך וקלקול של כל הדברים. כאשר הדבר מתקלקל, אז עולים בו תולעים. כל הזמן שהוא חזק, כל הזמן שהוא בריא, כל הזמן שהוא בתיקונו, אין שם תולעים. הם מופיעים כל מקום שיש קלקול, כאשר רואים בחוש, שכשמתרכב ומתקלקל איזה דבר מאוד, אז היי רוחשים בו תולעים. אבל כן אסרה התורה עלינו לכל דברים כאלו, מאחר שאלו הדברים הם רחוקים מכבודו יתברך. אלה בריאות שנבראים מהמאמר הסתום, שאין שם גילוי כבוד השם, אז מה יש לאכול אותם? זה אי אפשר לגלות כבוד השם שם, אסור לאכול את זה. כי כל אכילתנו וכל עשייתנו צריכים להיות כולם רק בשביל כבודו יתברך. וכל הדברים שרחוקים מכבודו יתברך צריכים לנו להתרחק מהם. כנ"ל, שזה דבר פשוט, אם אנחנו רוצים לגלות כבוד השם, צריך להתרחק מכל דבר שמסתיר את כבוד השם, שלא מגלה את כבוד השם, אבל אף על פי כן. התולעים שבפירות שבתלוש מותרים כל זמן שלא פירשו. ולמדו רבותינו זל, אז זה חייב להיות פירות שבתלוש, זה תולעים שהופיעו בפירות דווקא אחרי שתלשו אותם מהאילן, ורק שהם לא פירשו לחוץ. ולמדו רבותינו זל, מאיפה לומדים את זה שהתולעים האלה מותרות? מאיפה לומדים את זה? מפסוק, כל השרץ השורץ על הארץ, זה חייב להיות שרץ ששורץ על הארץ, אלה לא שרצו אף פעם על הארץ. שהאיסור הוא רק ששורץ על הארץ, אנו פירש, זה רק אם הוא פירש מהפרי ויצא החוצה, זה כבר נקרא שורץ על הארץ, אף על פי שהוא לא נגע ממש בארץ, כיוון שיצא לאוויר העולם כבר, זה נקרא שורץ על הארץ, אבל כל מה שהוא בתוך הפרי, אז זה לא נקרא שורץ על הארץ עדיין, הוא עדיין בתוך הפרי שמשם הוא נולד, זה נקרא מקום חיותו, הוא לא פירש מקום חיותו, אז הוא לא, אסור עדיין, למרות שהוא תולעת, למרות שהוא נברא מהתינופת, ובזה רמזה לנו התורה, עניין הנעל, שאפילו תולעים שמשוקצים ומתואבים, זה לא מפסיק, הוא נשאר משוקץ ומתואב. נתנו מקומות המתונפים, דענו שגבר הקלקול באפרי על כל כך עד שנתבו בו תולעים, אף על פי כן עדיין אנחנו יכולים לאוכלם. עדיין אפשר לגלות כבוד השם שם, כל זמן שלא פירשו, רק בתנאי שלא פירשו לארץ. כי כל זמן שהקלקול הוא בתוך הפרי, ואינו פורש לחוץ עדיין, עדיין יש לו תיקון. אפשר לתקן את הקלקול שנעשה שם ולגלות כבוד השם שם. כי באמת גם במקומות המתונפים, ואפילו בשנת שקצים ורמסים, יש בהם חיותו יתברך, הרי מי ברא את התולעים? השם יתברך ברא את התולעים. כי בלעדי חיות השם יתברך לא היה להם קיום כלל. אחרי הם מקבלים חיות מבנת איה, מבנת מאמר סתום, אז החיות של התולעים הוא גם כן משם. ממקום ששם נעלם ונסתר כבוד השם, ומההסתרה הם מקבלים חיות. מזה שהשם יתברך נסתר שם, וכבוד השם לא מתגלה שם, מהמכסה ומההסתרה, מזה הם מקבלים חיות. שהוא בנת ואי עשה לעולה, ועל כן תולה הוא אותיות עולת, תולה ועולת זה אותם אותיות, א', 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 ל', ו', ת', כמובן בכוונות של פרשת התמיד, עולת תמיד, העולת תמיד זה להכניע קליפת תולה. היינו שחיות התולעים, שמנת מקומות המתונפים, חיותה מבחינת היה עשה לעולה, שאם אדם עדיין אוחז בחיפוש, עדיין יש לו תיקון, אז גם התולעת הזו שנברא במקומות המתונפים, קודם שלא פירשה לחוץ, עדיין יש לה תיקון. וזה שרמזה לנו התורה בדיני התולעים, עניין הנעל. שכשאדם נופל חס ושלום למקומות כאלו, אז כל זמן שהוא מחפש עדיין, היה מקום כבודו, עדיין יש לו תקווה,
הוא דבר ראשון שהוא מחפש היה מקום כבודו, הוא מתחבר למאמר העליון. זה דבר אחד שהוא כבר נעשה, כבר אוחז במדרגה הכי גבוהה שישנה. אמנם הוא עצמו עדיין מונח במדרגה הכי נמוכה, אבל הוא כבר מקבל חיות מהמדרגה הכי גבוהה, והוא מחזיק מעמד בזה, הוא יצא משם לאט לאט, הוא יעלה ממאמר למאמר עד שיתגלה כבוד השם גם אצלו. ועל כן אפילו התולעים שבפירות, שמנת מקומות המתונפים, עדיין מותרים באכילה כל זמן שלא פירשו לחוץ. כי כשפורשים לחוץ, אז אסורים משום שרץ השורץ על הארץ. כאשר הם פורשים לחוץ, אז הם נאסרים, אז איסור תורה חל עליהם. כי איסור התולה הוא כשפורש מן הפרי לחוץ ושורץ על הארץ, כי באמת מלוא כל הארץ כבודו. באמת הארץ כולה היא בשביל לגלות כבוד השם יתברך, מלוא כל הארץ דקה, דווקא בארץ מתגלה כבודו. כי עיקר גדלות כבודו הוא מבחינת הארץ. הקדוש ברוך הוא שהוא מחפש לגלות את כבודו בעולם, הוא מחפש את זה דווקא מלמטה. העולמות עליונים יש לו בלי סוף, הוא יכול לגלות דברים נוראים, אורות אדירים, אבל הוא לא רוצה, זה לא מה שהוא מחפש, הוא רוצה שדווקא מהארץ, שפה יש העלמה, דווקא מפה יתגלה הכבוד. אז הארץ העירה מכבודו, כי ארץ מנת מלכות. כל העולם נברא בשביל המלכות, הכל נברא בשביל המלכות, שהיא בחינת כבוד. ושם מתגלים כל העשרה מאמרות שבהם נברא העולם, כי כל העשרה מאמרות זה הכל בשביל לברוא את הארץ, ששורש כולם הוא הכבוד. והעשרה מאמרות הם מנת 10 קדושות שכלולים בארץ. יש בארץ 10 קדושות שהם כולם נמצאים בארץ ישראל, מקודש קודשים ועד ארץ ישראל עצמה. כי עיקר הארץ הוא ארץ ישראל ששם כל ה10 קדושות. וכן בכל מקום שיש שם קדושה הוא מקדש מעט. הקדושה שבכל מקום, אפילו בחוץ לארץ, זה נמשך משם, זה מקום ששם מתגלה קדושת ארץ ישראל, ויש שם מבחינת 10 קדושות, ובכל מקום כזה, כל 10 קדושות מהירות שם, אפשר למצוא שם את כל 10 קדושות, בכל נקודה של קדושה, בכל מקום בעולם, שמסתכלים על זה טוב, ועושים את כל 10 קדושות בפנים, שמנת 10 מאמרות, שמדובש בין כבודו יתברך, מבחינת מלוא כל הארץ כבודו, אבל מקומות המתונפים, שם אין מתלבש כבודו יתברך. כי כבודי לאחר לא אתן, אז הוא לא מסכים, יש גבול לכבוד, הוא לא מוכן, הקדוש ברוך הוא לא מוכן שהכבוד יתפשט למקומות שהם לא ראויים. רק חיותה מבחינת מאמר סתום, הם מקבלים את החיות, מאמר סתום, על דעה למה והסתרה, דווקא מחמת ההסתרה, וכשנופל האדם לשם חס ושלום. אז כל מקום שאדם זוכה לאיזה קדושה, אפילו בחוץ לארץ, הוא מוצא את כל הקדושות שם. אבל כאשר להפך, הוא נופל למקומות המתונפים חלילה. אז רק שזוכה לרחם על עצמו ורואה שמקומו רחוק מכבודו יתברך, כאשר הוא תופס את זה, והוא מבין שיש השם בעולם, ואיפה אני ואיפה זה, איפה השם, איפה הקדושה, איפה התורה, מאחר שהוא רחוק מכבודו יתברך, אינו נקרא בשם מקום כלל, ואז הוא מגלה שאין לו שום מקום, כי מקומות המתונפים אינם נקראים בשם מקום כלל, זה לא ארץ בכלל, זה לא ארץ, זה אין לזה מקום, כמו שכתוב, כי כל שולחנות מלאו כצועה בלי מקום, זה נאמר על עבודה זרה, שזה המקומות המתונפים. כל שולחנות מלאו קיצועה בלי מקום, הם עושים מסיבות, הם עושים, פותחים שולחנות, זה הכל קיצועה, כל מה ששם, זה הכל תקרובת עבודה זרה, זה קיצועה בלי מקום, זה לא נקרא מקום בכלל, זה כמו שכתוב, באפס מקום. כי עיקר המקום הוא במקום שיש השראת הקדושה. דווקא שאם יש השראת קדושה זה נקרא מקום, אחרת זה לא נקרא מקום, אחרת זה כלום לא. כי על שם זה נקרא מקום, על שם שקדושתו ידבר, שודבר נקרא מקום, המקום זה כינוי לקדוש ברוך הוא, הוא נקרא מקום, מבחינת מקומו של עולם. ועל כן קוראים אותו יתברך בשם מקום, כמו שכתוב במקום ירחם עליך. ועל כן רק במקומות שיש שם איזה השראת הקדושה, נקרא בשם מקום. אם יש שם קדושה, זה נקרא מקום. אין שם קדושה, זה לא נקרא מקום. אבל מקומות המתונפים, מבחינת בלי מקום, לא היו כדאי להיברות, כי לא היו כדאי להיברות כלל. בכלל אין להם מקום בבריאה. זה רק נעשה פה בדיעבד. זה לא היה אמור להיות כאן בכלל. כי גם השם דרך כביכול מתחרט על שברן. אמנם הקדוש ברוך הוא ברא את זה, אבל הוא מתחרט על זה. הקדוש שלושה דברים, הקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם בכל יום. ועל כן, כשאדם נופל לשם חס ושלום, כשרואה בעצמו שאין לו שום מקום כלל, אדם מרגיש את זה, שהוא נע ונעד בארץ. הוא מרגיש את זה, שאין לו שום מקום, הוא רוצה לחוס בקדושה, הוא רוצה לסגור את החיים שלו באיזשהו גדר, כל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, שם אתה מוצא קדושה. והוא רואה שזה לא מצליח, זה לא מצליח, הכל נפרץ לו, מאחר שבמקומות אלו אין שם כבודו יתברך, אינם נקראים בשם מקום כלל. אז אדם כשהוא רואה שאין לו שום מקום, ושואל ומחפש ומבקש, יהיה מקום כבודו, אז איפה כן מקום כבודו, ואיפה אני כן מוצא את כבוד השם יתברך? כי כל זמן שאדם במקומות כאלו חס ושלום, דיינו במקומות החיצוניים, אזי באמת אין לו שום מקום כלל, והוא נע ונעד בארץ, באמת הוא יכול להיות שהוא יש לו בית ואישה וילדים ועבודה ויש לו בית כנסת שמתפלל, אבל בקדושה אין לו שום מקום, הוא לא קבוע, הכל אצלו הרעי, כמו שאמר קין, אני גירשת אותי על פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נע ונעד בארץ, קין הרגיש את זה, קין באמת הרגיש את זה, שאחרי החטא, הוא הרגיש שהוא איבד את המקום שלו, הכל הארץ הייתה שלו, הכל היה שלו, ועם כל זה הרגיש לנו שום מקום,
שום דבר, הוא נע ונעד בארץ, כי הוא הרגיש שהוא הסתלק מכבוד השם, הוא עשה תשובה, קין עשה תשובה. והוא מדבר על זה בסוף ההלכה הזאת. שקין עשה תשובה. ולזה הוא זכר, באמת קין זכה לעלות תכלית העלייה, הוא אומר. ולזה זכה לעלות בתכלית העלייה, שזה האות שהוא קיבל, ועשה השם לקין אות, הוא עשה לו אות, האות הזה, קרן זכה לו במצחו. הוא זכה, הקרן הזו זה היה מקום כבודו, הוא זכה למאמר סתום. באמת, על ידי שהוא הרגיש, אני נעד ונעד בארץ, על ידי התרעמות, שהוא התרעם להשם, גרשת אותי מפני האדמה, מפניך אסתר, והייתי נעד ונעד בארץ, מזה בעצמו הוא קנה את המקום שלו. כי על ידי שאדם חוטא חס ושלום, ומתרחק מכבוד השם יתברך, כאילו מחזיר כל העולם לתוהו ובוהו, וכאילו מחריב העולם לגמרי. ועל כן אין לו שום מקום כלל, כי החטא שלו מחריב את כל העולם שלו. אבל כשזוכה על כל פנים לדע האמת, ולראות פגמו וקלקולו הגדול שהחריב את כל העולם, אז אם, אז אם הוא מתעורר לזה, אפילו שהוא לא מתקן כלום, עדיין נמצא באותו מקום שהוא היה, רק הוא מבין מה שהוא עשה, הוא קולט שאין לו שום מקום, ומחמת זה אין לו שום מקום כלל, כי שם במקומות החיצוניים אין שום מקום כלל, כי הם בלי מקום, וכשרואה ויודע ומאמין בכל זאת, כי הרי יש לו בית, ויש לו אישה וילדים, ויש לו בית כנסת, ועבודה, למה אין לו מקום? אבל מי שמסתכל בתוך, הוא רואה שאין לו מקום, בתוך כל זה אין לו מקום, זה לא כלום. בשביל מה אני חי? שם, בחיים אמיתיים אין לו מקום. וכשרואה זה ויודע ומאמין בכל זאת, לכן הוא אומר מאמין בכל זאת, כי כלפי חוץ יכול להיראות שיש לו מקום נפלא, ויש לו טוב מאוד הכל, אבל אם הוא קולט בפנים, הוא רוצה להתקרב להשם, הוא רוצה שבאמת באמת חיבור אמיתי עם הקדוש ברוך הוא, רואה שאין לו כלום, ומאמין בכל זאת, ומתחיל להסתכל על עצמו, ומרחם על עצמו, ושואל ומבקש שהם מקום כבודו, איך הם מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. אזי הוא עולה בתכלית העלייה. הבקשה הזאת היא הופכת את כל התמונה, ועולה לקדושה העליונה מכל הקדושות, לבנת היה, שזאת הבחינה היא באמת למעלה מן המקום. ממקום, ממצב שקודם לא היה לו שום מקום, הוא למצב שהוא למעלה מן המקום, כי מבחינת איה הוא למעלה מן המקום, נמצא שהירידה, תכלית העלייה. הבן אדם הזה הפך את תכלית הירידה בלי מקום, למעלה מן המקום, כי נתפך הירידה שירד ונפל כל כך, עד שלא היה לו שום מקום כלל, כי הבן אדם תוהו ובוהו, שלמטה מן המקום, ועכשיו נתפך ועולה עד יזד לבחינת העליונה, לבחינת למעלה מן המקום, משום בחינת איה. ועל כן התולעים שבפירות, אז נחזור לעניין התולעים, כל זמן שלא פירשו לחוץ לשרוץ על הארץ, הם מותרים באכילה. התולעים האלה שהם יתבו בפירות, מקומות המתונפים, רק מה הם בתוך הפרי, הם לא שרצו על הארץ, אז הם מותרים באכילה. הם מותרים באכילה. נפקא מינה היחידה שלא צריך לבדוק פרי כזה. אני לא מכיר פרי כזה, אני לא יודע איזה פירות, זה צריך להיות פרי שהוא ידוע שהוא לא מתליע במחובר. כי אם הוא מתליע במחובר, אז מי אמר שהתולעת הזאת היא נוצרה בו בתלוש, אולי היא נוצרה עוד לפני שהיה מחובר על האילן. צריך להיות פרי שאנחנו יודעים בו שבמחובר הוא לא מתליע. ואחר כך מה? אחר כך אם אנחנו רואים את התולעת היא כבר פרשה. אם חתכנו את הפרי, ראינו את התולעת, היא כבר פרשה, אז היא אסורה. כל הנפקא מינה יש מותר לאכול את הפרי הזה בלי לבדוק. זה כל ה... אם תמצא כזה פרי. מה? תפוח למשל. תפוח הוא מתליע גם בתלוש, גם במחובר. יש אשכולית. אשכולית? אני פתחתי אשכולית, כתבתי אשכולית, הייתה סגורה הרמטית, הכל. הכנתי מיץ, אני פתאום רואה מלא תולעים בתוך המיץ. אבל אולי זה התליע במחובר. יכול להיות. אנחנו לא יודעים איזה פרי במחובר הוא לא מתליע. אין לו כלום, הוא סגור הרמטי. זה סגור, השאלה מתי התולעים הופיעו בפרי. מתי התולעים נולדו? לפני שכתפו את הפרי או אחרי שכתפו את הפרי? אם לפני שכתפו את הפרי, אפילו שהם לא יצאו הם אסורים. לא, כתבתי ו... אבל התולעים, אז זהו, אז הם התאבו ברחבי מחובר, אז הם אסורים. אבל אם תמצא פרי, אני פשוט לא מכיר פירות, אם תמצא פרי שידוע בוודאות שבמחובר הוא לא מתליע, ותלשת אותו, ושמת אותו בקערה, בבית, ואחרי יומיים, אתה פותח, מוצא שם תולעים, תולעים אלי תליעו, אחרי שתלשו אותו. אז פרי כזה לא צריך לבדוק אותו, אפשר לאכול אותו בלי לבדוק, ואם יש בו תולעים, הם מותרים, אין לי בזה משום איסור. מה מבחוץ זה בפנים, מותר. מה, מה? כאילו... הספלורה. ברגע שאת, כאילו, התולעים באו מבחוץ, כאילו... הם לא באו מבחוץ, הם נוצרים בתוך הפרי, הרבה תולעים נוצרים בתוך הפרי, רק הם נוצרו בתלוש, אחרי שכתפו את הפרי. ותולעים כאלה מותרים. משהו, משהו. שוקולד. אדם של הפרי. שוקולד. לא מציינים איזה שאלה, לא יכול את זה. מה? כנראה לא ציינו איזה פרי זה כדי שלא יכול להיות. אה, כן, יכול להיות. אז חזרנו לעניין התולעים. כי כל זמן שהקלקול הוא בתוך הפרי, ואינו פורש לחוץ, רק הוא מונח במקומו עדיין. התולעת מונחת עדיין במקום ששם היא התהוותה. אז, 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 אז יש לו תקווה, זה מבחינת איה, שהוא החיות של המקומות האלו. יש הרי מאמר סתום שיכול לתקן מקומות כאלה, כיוון שהוא עדיין נמצא באותו מקום ששם הוא התהווה, אז יש לו תיקון.
אבל כשהוא מתחיל לפרוש לחוץ, לשרוץ על הארץ, דהיינו, כשרוצה, ועכשיו הוא עובר לבן אדם, אדם כזה שהוא רואה שהוא כמו תולעת, שהוא נמצא במקומות המתונפים, הוא שורץ במקומות המתונפים, ואם הוא לא פירש עדיין במקום שהוא נוצר, הוא לא פירש לארץ, עדיין בתוכו, אז יש לו תיקון, הבקשה והחיפוש, אבל אם הוא שמתחיל לפרוש לחוץ, לשרוץ על הארץ, מה זה נקרא שהוא פורש לחוץ? מתי הבן אדם שמוצא את עצמו במקומות המתונפים נקרא שהוא אסור, שאין לו תיקון, שאין לו תקווה, כשהוא מתחיל לפרוש לחוץ ושרוץ על הארץ, דהיינו כשרוצה לעשות לו מקום בארץ בתינופו ולכלוכו. הוא אומר, טוב, זהו, אני לא יכול להשתנות, אני לא מצליח, אז זהו, יאללה, נחיה ככה. לא, נחיה ככה, כמו שנמצאים חס ושלום כמה וכמה שיצאו לחוץ לגמרי, ידי נפילתם וירידתם, שרצו לעשות להם מושב בארץ, ככה, כמו שהוא, לא, כבר לא מתמרמר יותר, אומר, זהו, זה אני, לא יכול להשתנות, כמו שנמצא אלו שאמרו, שהלכו והתהנו בזה העולם. רחמנא ליצלן, זה היסוד, זה המודד שהוא אומר, אלך ואתנה. כיוון שאני רואה שאני לא יכול לצאת מזה, אז לפחות נהנה מזה. לפחות נהנה מזה. זה רבנו פעם אמר, העולם אומרים שמי שכבר אוכל חזיר, אז שישתפטף לו על הזקן. ואני אומר, אם הוא אוכל חזיר, לפחות שלא יתפטף לו על הזקן. כל התיקון שלו זה שלא יתפטף לו, שלא ילך עם זה עד הסוף, שלא יחפש ליהנות מזה. הוא עובר עבירה, הוא כבר נפל איפה שנפל. לפחות שיהיה לו מר, לפחות שימשוך את עצמו כמה שהוא יכול אחורה. ולא כמו שאומרים שיטפטף לו על הזקן, אתה כבר נהנה מהעבירה, אז תהנה עד הסוף, חס וחלילה, בזה הוא פוסל את האפשרות לתקן את זה. כמו שנמצא אלו שאמרו שהלכו והתהנו בזה העולם, רחמנא ליצלן, וזה בא להם מחמת נפילתם הגדולה, שנפלו למה שנפלו, ונתרחקו מכבודו יתברך. ומאחר שראו שרחוקים מכבודו יתברך, אדם כזה שהוא רואה שהוא נפל, והוא לא מצליח לעלות, וכל מה שהוא עושה לא עולה בידו, כי מקומות המתונפים, אי אפשר לגלות כבוד השם שם, על כן יצאו לחוץ לגמרי, אז הוא מתייאש. והוא עוזב הכל, ורצו לשרוץ על הארץ, יכול להיות שהוא יישאר דתי, ובחוץ לא יראו כלום, אבל מבפנים כבר, הוא כבר מבטר, הוא כבר מתחיל ליהנות, להתענות בזה העולם, אוי להם, אוי לנפשם, וברגע הזה הוא איבד את התיקון, זה נקרא התולעת שפירשה לחוץ, ברגע הזה הוא פירש לחוץ, איבד את התיקון, ותכף שרוצים להתפשט בזה העולם, אזי מתגבר בהם הזוהמה ביותר ויותר, כל הזוהמה הזו שהייתה אוחזת בהם קודם, לא תפסה בהם, לא אחזה בהם, התולעים האלה מותרים, כי רואים מפה שהתולעת, זה לא שהתולעת עצמה אסורה, זה לא שהבשר של התולעת פסול, זה, כל הפסול של התולעת זה החיות שהתולעת הזו מביאה למי שאוכל אותו, היא מביאה לו חיות ממקומות המתונפים, אבל אם לא פירשה מהפרי, אז היא לא מקבלת חיות מהמקומות המתונפים, היא מקבלת חיות מהאיים, עם המאמר סתום, אז אין איסור לאכול את זה. אבל ברגע שהוא פרש החוצה, אז מתגבר בו התומעה הנוראה של כל המקומות המתונפים, זה לא אוכל בתולעת הזו עד אז. אפילו שהיא במקומות המתונפים, היא באה בריקבון, היא באה מהרקבובית. אבל בכל זאת, התומעה הזו לא אוכלת בה, אותו דבר הבן אדם, שמקומות המתונפים, והוא צועק איי, והוא מחפש ומשתדל ומתמרמר ומחפש, הקליפה לא אוכלת ולא תופסת בו, הוא נשאר כשר. הוא נשאר כשר למרות כל מה שעובר לו, כי הוא צועק, הוא מתמרמר, זה הסיפור שסיפרנו. שהאישה הזו אצל הסוחר, היא כל הזמן, היא ברגע שהיא ראתה את בעלה, היא צעקה לו, מה עשית לי? מה? וכמה שהיא מתרעמת יותר, הוא שמח יותר. זה לא אחז בה. כל התומעה שהוא בעצמו הכניס אותה לתוך התומעה, זה היה רק ניסיון, זה היה רק בדיקה, זה הכל, זה לא שייך אליה בכלל. והוא ראה, זה לא אחז בה, זה לא תפס בה, זה רק היה מבחוץ, זה לא היה לה אוכל, לא היה לו חיות, בלעם לא היה לו חיות, אז הוא נפל לאן שנפל. אבל זה לא הוא בכלל. להפך, ברגע שהוא רואה את הבעל, ברגע שהוא חוזר חזרה, יש לו איזה חיבור עם השם, מה עשית לי, ריבונו של עולם? למה זה ככה? תוציא אותי מכאן, לא רוצה את המקום הזה, הוא מתראה ומתמרמר. אז ברגע שאם ברגע אחד הוא אומר, טוב, מה אני אעשה כבר באונייה הזו, עם הגוי הזה, לפחות נהנה מהמצב, חס וחלילה, אז השם ירחם, השם יעזור, שזה איבד את התיקון. אז אני מתגבר במזוהמה ביותר ויותר. כי בזה העולם, במקום שאין שם קדושה, מתגבר ביותר זוהמת הנחש. ונחש אפר לחמו, אז הנחש עצמו אוכל אותו, וזה רמזה לנו תורה שהתולה, שמונת זוהמת הנחש, התולה זה מין נחש קטן, זה זוהמת הנחש, זאת מקומות המתונפים, כל זמן שהוא בתוך הפרי, ואינו פורש לחוץ לשרוץ על הארץ, עדיין מותר באכילה, הוא קשר, כי עדיין יכולים להשיבו אל הקדושה, ללותו לשורשו, לבנת איה. שמעת, איי, עשה לעולה, יש לו מקום בקדושה, באומנם במאמר סתום, אומנם זה הכל בחיפוש ובבקשה, לא במציאה, זה לא גילוי של כבוד השם, אלא זה חיפוש של כבוד השם, אבל זה, אדרבה, זה הכבוד העליון,
שוב, בחינת עולת תמיד. שזה אדם כזה שמוכן לשאול ולבקש שהסלל, למרות שאי אפשר לגלות לו, והוא ממשיך לחפש, ממשיך לבקש, והוא לא מתייאש, הוא בעצמו נהפך להיות עולה, כמו יצחק אבינו, והשם יראה לו, עשה לעולה בני, אתה עשה לעולה, אתה בעצמך העולה, אתה בעצמך, החיפוש שלך, המסירות נפש שלך, זה העולה, זה מחפר לך על כל האירורים, על כל מה שעובר, ואז הוא נהפך לעולת תמיד, שאותיות תולה. יכולים להפוך מנת תולה לבנת עולת, ונת עולת נפכת לקורבן עולה. שמעת, איה, מאמר סתום, אבל כשפורש לחוץ, לשרוץ על הארץ, אזי הוא שרץ טמא, ואסור באכילה. כי על הארץ אי אפשר לאכול כי עם דברים שיש בהם קדושתו וכבודו יתברך. זה כבר אמרנו, על הארץ חייב להיות גדור. אחרת אין, כבודי לאחר לא יתן. אבל זה אז אם הוא יוצא אל הארץ, אין לו מקום לתולת. אין, לתולת על הארץ אין מקום. על הארץ חייב להיות... חייב להיות גדור, אין אפשרות אחרת לגלות כבוד השם יתברך, אבל בבחינת מקומות המטונפים, שם מתאחז בארץ ביותר זוהמת הנחש, נפר אפר לחמו, הוא רוצה לצאת לשם, הוא נפח להיות נחש, ואי אפשר לתקנו, כי מדי שמעלים אותו מהארץ מבחינת מקום, לגמרי, אין אפשרות לאדם כזה שנפל למקומות כאלה, ועכשיו הוא רוצה לחוס על נפשו, אי אפשר להחזיר אותו חזרה עכשיו, להיות על הארץ, חייבים לעלות אותו לגמרי מבחינת מקום, דענו שזוכים לבחינה בעצמו, להבחין בעצמו, ויודע שאין לו שום מקום כלל. רק על ידי זה שהוא מבין שאין לו שום מקום, שהוא נפל נפילה כזו, שבאמת אי אפשר לגלות לו את כבוד השם, אי אפשר, אין לו מקום, ושואל ומבקש שיהיה מקום כבודו, ובכל זאת הוא רוצה כן, הוא מחפש ומבקש, וביקשת משם את השם אלוקיך ומצאת, וביקשת משם, משם דייקה. הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול שהרבה הרבה אנשים טועים בדבר הזה, שאומרים להם שתחזור בתשובה, הוא חושב עכשיו שצריך להשתנות בשביל לחזור בתשובה, וזה הפוך, משם דייקה, תחזור במקום שאתה שם, אחר כך אתה תשתנה, אבל עכשיו תחזור בתשובה, כמו שאתה לפני, הוא אומר השם יעזור לי, אני אצא מזה, אני אשתנה, אני אתעלה, אני אהיה צדיק, ואז אני אחזור בתשובה. אז אני אחזור בתשובה. כך הוא אומר, אז אני אחזור בתשובה. אבל באמת הוא אומר, הפסוק אומר הפוך, ביקשת משם, תחפש את השם כבר במקום שאתה. אחר כך אתה תעלה מזה, התשובה היא כבר מתחילה עכשיו, במקום שאתה שם, לפני שאתה משתנה. דעני במקום שהוא שם, ואינו פורש לצאת לחוץ לשלום. זה ההזהרה, וביקשת משם את השם, במקום שאתה שם, שם קל מאוד לצאת לחוץ, בשנייה, הרי הכל סובב אותו, כל התאומות מסביבו. אל תיגש אליהם, אל תפנה אליהם, אל תסכים להם בשום אופן. ואינו פורש לצאת לחוץ חס ושלום. ואז נתפך הירידה לעלייה. הכל מתפך לעלייה הגדולה. בחוץ עוד לא רואים את זה, אבל הוא כבר מחובר למעלה. כי כל זמן שאינו פורש לחוץ לשרוץ על הארץ, לעשות לו מקום בארץ, חס ושלום. הכל תלוי בזה שהוא לא מחפש לעשות לו מקום על הארץ. הוא לא מחפש להגיד, טוב, אני לפחות אסדר לי איזה סידור שיהיה לי... קל לכל התומעות האלה שנוכל קצת ליהנות מהם, אלא כל הזמן הוא בורח מזה, כל הזמן הוא מחפש דרכים לצאת מזה, רק הוא מבקש ממקומו את השם יתברך. אתה ביקשת משם את השם אלוקיך ומצאת, משם דייקה, דווקא במקום שהוא שם, כי רואה שאין לו שום מקום בארץ, ואז זוכה לעלות בתכלית העלייה, כי זוכה איה מאמר סתום, ואיה עשה לעולה, אז עולה למעלה למעלה, וזה שכתוב, יהיו חטאיכם כשנים וכו', קשה לגלבינו, ואם ידים הוא כתולה, כצמר יהיו, הנביא כבר מתייחס לזה, שיש בן אדם שהוא נראה כמו תולה, יש בן אדם שהוא נפח לתולעת, אם ידים הוא כתולה, כצמר יהיו, אבל אתה יכולת להפוך את הכל לצמר, כי על ידי תשובה הנעל, דהיינו, על ידי שאין מיישים עצמם בשום נפילה שבעולם, רק תמיד מבקשים ומחפשים, אחר כבודו יתברך, יהיה איך שיהיה, הוא לא מסתכל על מה שעובר עליו, איך שלא יהיה, הוא ממשיך עליו לחפש, ממשיך עליו לבקש, ויש על זה ייאושים נוראים ואכזבות אדירות, כי בתוך כל זה הוא מנסה כל מיני דברים, הוא מחפש כל מיני תרופות, הוא אומר, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, הוא עושה התחלות חדשות, מגיע ראש השנה עם כיפורים, כל מיני מצבים, חתונה, כל מיני דרכים, זמנים, שאדם אומר, אני אשתנה, מעכשיו אני אהיה אחרת, והוא עושה התחלות חדשות, ופח, הכל מתרסק לו, הכל מתפרק לו, יהיה איך שיהיה, לא מתייאש, לא מתבלבל, מחפש דרך אחרת, אז זה לא הולך, מחפש דרך חדשה, אולי ככה, אולי ככה, על ידי זה זוכים לעלות בתכלית העלייה, אדם כזה הוא מתנקה מכל הזוהמה, היא לא אוחזת בו, היא לא נתפסת בו, זה רק עוטף אותו, אבל מבפנים הוא מתעלה ומתעלה, לבחינת איה, שהוא מאמר סתום, ועל ידי זה נמחלים לו כל עוונותיו, החיפוש הזה מוכל את כל מה שעובר עליו, כי מבחינת איה הוא עיקר הסליחה והמחילה לכל העוונות, דווקא מהמאמר העליון, דווקא משם נמשך את הסליחה והמחילה לעוונות, מבחינת כי עמך הסליחה, עמך דייקה, עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, עמך הסליחה, הסליחה נמצאת אצל הקדוש ברוך הוא בעצמו, לא במדרגות הנמוכות, אלא בשורש השורשים, באיה, בעתיק. כי איה, מאמר סתום לנת כתר, כידוע, תלסר תיקוני דיקנה, שהם 13 עמדות של רחמים, שמשם עיקר המחילה והסליחה, נושא עוון, ופשע וחטאה, ותיקוני דיקנה, מבחינת צמר,
זה נקרא צמר, כידוע שהוא אותיות מצר, מהמצר הכרת יעד. אדם שהוא במצר, הוא קורא להשם, הוא עולה עד למעלה, הוא עולה עד למאמר, עד לכתר, עד למאמר העליון. וזהו מידים הוא כתולה, כצמר יהיו. אם אדם רואה שנפח לתולה, הוא יכול להגיע עד הצמר. כי אפילו אם נופלים לחטאים עצומים, שהם בחינת תולה, ולא משנה כמה תולעת הוא, אפילו אם נופלים לחטאים עצומים, הוא אומר, זאת מקומות המתונפים, אף על פי כן, על ידי הבקשה והחיפוש, שמבקשים ומחפשים, היה מקום כבודו, ואין רוצה להניח את מקומו לפרוש ולצאת לחוץ חס ושלום, הוא לא מוכן לוותר, הוא לא מוכן להתייש, לא מוכן להניח לעצמו, לא, אני חייב למצוא את השם, מחזתי ולא ארפנו, שזה דבר קשה וחמור מכל העבירות, הביטור הזה, הייאוש הזה שאדם נרפא, אומר, טוב, זהו, אין לי כוח יותר, אני מבטר, אין לו כוח, אפשר להגיד אין לי כוח, אבל על כל פנים, שאדם אין לו כוח, זה לא שאין מכלום אין לו כוח, לרצות הוא יכול, לרצות לא צריך כוח, אדם כשמפסיק לרצות, הוא מתייאש, הוא אומר, זה הדבר קשה וחמור מכל העבירות הגדולים שבתורה, כשמיישמים עצמך חס ושלום, הייאוש הוא יותר חמור מכל העבירות, אדם הזה עבר כאלה עבירות, הוא נופל בדעתו, הוא מתייאש מהעבירות, הייאוש יותר חמור מכל העבירות האלה. שכשמייאשים עצמם חס ושלום ופורשים עצמם לגמרי חס ושלום, שנה ופירש קשה מכולם. אבל כל זמן שאין מניחים את מקומו, בבחינת אם רוח המושל תעלה עליך, מקומך אל תנח, אם רוח המושל זה עצר הרע תעלה עליך, אם יעבור עליך מה שיעבור, מקומך אל תנח, אתה אל תפסיק לחפש, אל תפסיק לבקש, אל תפסיק לרצות, יהיה איך שיהיה, זה לא תלוי במה שעובר, כל אחד יגיד, עליי כבר עובר יותר מדי, כבר אני כבר נפלתי יותר מדי, אני כבר עשיתי דברים שאין דבר כזה. אין דבר כזה, יהיה איך שיהיה. ואף על פי שהוא רואה שהוא באמת פגום ומקולקל מאוד מאוד, ורחוק מאוד מכבודו התברך, הוא רואה שזה זה, זה לא רק היום התחיל, זה לא רק שחזרתי בתשובה, אז באתי משם והשתניתי, אני נשארתי שם, אני חוזר בתשובה, אני כבר מתפלל, יש לי כבר תפילין, וכבר כבר, כבר כל אחד ואחד מה שזכה, ועדיין הוא עדיין כמו שהוא היה. אף על פי כן הוא מרחם על עצמו, ושואל ומחפש ומבקש תמיד היה מקום כבודו, איך אני יוצא מפה? מה אני עושה בשביל להתקרב להשם יתברך? כי באמת בוודאי אין שום מקום לברוח מפניו יתברך. כמו שכתוב, אנא מפניך אברח. אם עסק שמיים שמה אתה, והציע שאול ינקה, כזה שהוא נמצא, מה, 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 לאן, לאן, לאן אדם רוצה לברוח? ומה יפעול בזה אם ילך חס ושלום אחר תאוותיו עוד? אז מה, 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 הוא רוצה לעשות לו מקום, הוא רוצה ליהנות, אז מה יהיה? מה, מה תרוויח בזה? הלא סוף כל סוף, מרה תהיה באחרונה, אתה לא יכול לברוח מהשם, בסוף אתה תחזור חזרה לאיפה שאתה עכשיו, ובסוף ודאי יהיה לו למשיב נפש, כל מה שיזכה להציל עצמו, מה שיחזק את עצמו בכל פעם. אם אתה עכשיו תתחזק במה שאתה יכול, למרות שאתה צדיק גדול, לא נהיה מזה, אבל זה יעזור לך בסופו של דבר, אתה תהנה מאוד מכל השתדלות, מכל מאמץ, זה יהיה נצח נצחים. ואפילו אם לא יזכה להציל עצמו, כי מעט דמעט, אם הוא לא יהיה אחר כך צדיק, הוא לא יזכה לחזור לתשובה שלמה. אבל טיפונת קצת כן, בכל זאת שבת הוא שומר, בכל זאת תפילין הוא מניח, אף על פי כן. גם אותו המעט יהיה רב בעיניו מאוד מאוד, הוא אומר, תהיה שמח בזה מאוד. תחשיב מאוד מאוד את מה שאתה כן זוכר. אדם מי זה אומר, מה זה שווה? שאני מונח בהירורים כאלה, מחשבות כאלה, עבירות כאלה. מה שווה? הברכה שאני מברך על האוכל, שווה משהו? התפילין שלי, מה זה שווה? הוא אומר, יהיה רב בעיניו מאוד מאוד. אותו המעט, המעט שאתה זוכה, יהיה רב בעיניו מאוד מאוד. יש אנשים יכולים להפסיק לעשן בשבת, רק הם מתחילים להפסיק קצת, להשנים פסיקה אחת פחות. אז אם זה נמשך שבועיים, שלושה, ארבעה, עד שמפסיק לעשן, חודש, חודשיים, הוא יכול עדיין לדבר אל עצמו, להגיד לעצמו, נו, אני בדרך, אני משתדל, אבל אם הוא שנה, שנתיים, שלוש, ארבע שנים, הוא מוריד סיגריה שתיים, הוא לא מצליח להפסיק לגמרי, הוא אומר, מה זה מועיל? מה זה שווה? מה שאני משן אחד פחות? יהיה רב בעיניו מאוד מאוד. תחשיב את זה, תגיד, זה יקר מאוד, אני שמח, פחות את זה, לפחות את זה אני עושה. בסוף, ויהיה רב בעיניו מאוד מאוד. בסוף כל סוף כמו זה שלל רב, הוא אומר כל דבר כזה כמו הוצאה אצלך, כי בסוף לא נשאר לו, כי אם זאת המעט, זה כל מה שישאר לך בלנצח נצחים אחר כך, שיציל את עצמו איזה פעם, כמציל מן הדלקה, זה כמו שאחד נשרף לו הבית, והוא יצליח להוציא משם איזה חתיכת משהו, אז הוא אומר, לפחות את זה, לפחות זה נשאר לי, וכל זה ברור מאוד, לאכול מי שאינו רוצה להטעות את עצמו, ומיישב את עצמו באמת, ומסתכל על תכליתו הנצחי באמת, הדברים לא צריך להאריך בהם, מי שמסתכל ומיישב את דעתו, הוא מבין את זה בעצמו. הוא מחמת שמיישב עצמו כך, ורואה ויודע שאין שום תכלית ותקווה וטוב בעולם הזה, כי אם לעשות רצונו יתברך באמת, ולהתקרב לכבודו יתברך, ורואה שהוא רחוק מאוד מאוד מכבודו יתברך, ואז זה שואל, הוא מבקש, הוא מחפש, אין מקום כבודו. ועל ידי זה בעצמו, הוא עולה בתכלית העלייה לבחינת מאמר סתום, אדם כזה מציל את עצמו לגמרי.
שהוא מבחינת והיה עשה לעולה, הוא פשוט, הוא נהפך בעצמו לקורבן עולה. זה עבודה כזו שמחפרת על כל האירורים, על כל המחשבות, על כל העבירות, שמבחינת החיפוש והבקשה עם מקום כבודו, עד זה נעשה עשה לעולה לחפר על כל הפגמים שלו, על כל הקמימיות שבליבו, הכל מתהפך על ידי זה, אמנם הוא עוד לא רואה את זה, אבל זה כמו התולעת, שהיא אותה תולעת כמו זאת שפרשה, בדיוק אותה תולעת, אבל זאת אסורה וזאת מותרת, זאת פסולה וזאת כשרה, וזה מנת עולת תמיד, אז הוא נהפך להיות עולה, ומתולה הוא נהפך לעולת, ונתהפך מנת תולה, שהיא מנת מקומות המתונפים, שהיא קליפה חזקה וקשה מאוד, שמתגברת בכל יום חס ולום לחלוט את העולם חס ושלום, זה אריסטו בכוונות הוא מסביר את זה, בכוונות עולה תמיד, שלם צריך להביא לקורבן עולה, עולה תמיד בכל יום, כי הקליפת עולה מתגברת כל יום, לכן צריך כל יום מחדש להביא קורבן עולה, עולה תמיד, כדי להכניע את קליפת התולה, וצריך להפוך מתולה לעולה, שזה כל יום מחדש, על ידי הקרבת התמיד. ובחינת הקרבת התמיד שהוא עשה לעולה נעשה ידי הבקשה והחיפוש בעצמו, זה נקרא להקריב קורבן, קורבן עולה, זה נקרא עולה תמיד, הוא תמיד מחפש, הוא תמיד משתדל, הוא תמיד מתאמץ למצוא איזה פתח, מה שמבקשים ומחפשים אפילו כשנופלים למקומות כנל, למקומות המתונפים בחינת תולה, גם שם מבקשים ומחפשים, היה מקום כבודו. ועל ידי זה בעצמו מהפכים תולה לעולת, הוא נראה לעצמו כמו תולת, אבל הוא לא, אתה עולת, אתה קורבן עולם, שבנת היה, בנת היה עשה לעולה, ואז מתחפרים לו כל אבונותיו, כל מה שנראה לו שהוא עבר ונראה לו וזה נורא, ומה יהיה איתי, הכל מתחפר לך, זה שאתה עדיין מחפש איך לחזור אל השם, כי משם עיקר הסליחה, מהעלייה, מהיה מאמר סתום, משם עיקר הסליחה, כי קורבן התמיד שהוא עשה לעולה, היה מחפר על כל האבונות, כי תמיד של שחר מחיה מחפר על עבירות של לילה וכולי, ככה כתוב בפסוק, בגמרא, לפסוק, כל היושב בנשוא אבון, שמי שיושב בארץ ישראל אין לו עבירו, אין לו אבון, למה? כי תמיד של בוקר מחפר על כל עבירות של לילה, ותמיד של לילה מחפר, של בן הארבעים מחפר על כל עבירות של יום, אז העם היושב בנשוא אבון, לעולם אין להם חטאים, כי הקורבנות, קורבן עולה של בוקר ושל ערב, הם מחפרים להם של בוקר על עבירות של לילה, שזה תאוות ניאוף וכל הדברים, ושל בין ארבעים מחפר על עבירות של יום, שזה גזל, תאוות ממון וכל הדברים של יום, והכל נמחק להם, נמחק, הולך ונמחק, זה כמו וישר כזה, יום ולילה, יום ולילה, מחפר הכל, העם יושב ונשוא אבון, אותו דבר אדם כזה שעובר עליו מה שעובר, הוא מחפש ומבקש ולא נח ולא זע, ולא מוכן לישון, רק בוער, מתי אני אצא מכל זה? כל העבירות, כל מה שעובר עליו, הכל נמחק. כי סילוק עד קורבנין, עד אין סוף, זה מעלה אותו עד אין סוף, והוא זוכה להיות לעד, לאור אין סוף. שמנת איה, שזה מאמר סתום, שמשם עיקר הסליחה, שהוא ידגים עמדות של רחמים. וזהו ידים הוא כתולה, כצמר יהיו, זה בדיוק הפסוק. אם ידים הוא כתולה, אדם שהוא מרגיש שהוא תולעת, הוא יכול להפוך הכל לצמר. כצמר דייקה, שמנת תיקוני דיקנה, זה התיקונים העליונים, 13 תיקוני, 13 מידות של רחמים, שנשארים מבחינת איה, שזוכים לזה שמהפכים מתולה, לעולת, על ידי הבקשה והחיפוש כנעל. זה מנת ויה, היה, שמנת צמר, מנת תיקוני דיקנה, 13 מידות של רחמים, שעל ידם הקדוש ברוך הוא מוכל כל אבנות עמו ישראל ברחמים, אמן ואמן. ופה בסיפור הזה של הבעל שם טוב, זה המצב עכשיו של האישה בתוך הסירה. באמת זה לא גוי, באמת זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, אדם חושב שהוא תולעת, לא תולעת. זה הקדוש ברוך הוא עושה לך את כל זה, הוא בעצמו בודק אותך עכשיו, זה רק בדיקה, זה הכל, זה לא תופס בך, אם אתה רק צועק ומתרעם, ומה שהוא עושה, עושה כי אין לחם, אין לו חיות, הוא לא מצליח להשתחרר מזה, אין לו משהו אחר, ליהנות, להרגיש, להתחבר, הוא עושה את זה בעל כורחו, ומה הבחינה? שהוא מתרעם על זה, יש לך התבודדות, יש לך איזה פגישה עם הקדוש ברוך הוא, ישר ריבונו של עולם, רוצה להיות קדוש, צריך להיות טהור, תוציא אותי מפה, ישר הוא מתרעם, זה הבדיקה שלו, זה הבחינה שלו, ואז מתגלה שזה שאמר, כל הזמן מקטרג עליו, שהוא לא צדיק, והוא רשע, והכשלתי אותו, הוא אומר, לא הכשלת אותו, אתה גנבת את הטבעת, אתה הכל רימית, זה הכל שקר, הוא בכלל לא רוצה את זה, הוא לא מחפש את זה, ואז על ידי זה שוחטים אותו, והוא זוכה לתחילת העלייה, לגאולה שלמה, הוא אומר פה, יהיה בעזרת השם גאולה. אמן ואמן.